גם בשעה זו מתקשה איטליה להתאושש מהאסון שפקד אותה אתמול בצהריים. פורטרופו עם 25 שנה של עבודה, בקוסטה וולונטריאטו, לא נראה מה שוצא לנו, והיו דיזסטר סימילר. שערי העיתונים התמלאו בתמונות של קרון הרכבל המרוסק, על חלקם גם תמונותיהם של עמית וטל בירן, זוג הישראלים שנספו בתאונה הקשה. זה importante, però, come ho detto, capire la dinamica e nel frattempo aiutare chi è stato colpito da questo dramma. בינתיים ממשיכות הרשויות באיטליה לפעול בניסיון להבין מה בדיוק גרם לאסון. Le ipotesi sono quelle naturalmente di omicidio colposo plurimo e lesioni colpose in relazione alla persona, al bambino che è sopravvissuto. Si è sentito un tonfo pazzesco, poi un rumore tipo di ferraglie e poi un altro tonfo, in pratica la funivia. לפי הפרטים הידועים, בסביבות השעה 12 בצהריים אתמול עלו 15 נוסעים, בהם שישה בני משפחת פלג בירן, לקרון הרכבל שאמור היה להוביל אותם מהעיירה סטרסה לפסגת הר מוטרון שבצפון איטליה, מסע לגובה של כ-1,500 מטרים. לאחר כרבע שעה, במרחק של כ-300 מטרים מהפסגה, אחד מהכבלים שעליהם נע הקרון נקרא, בלם החירום שהותקן בדיוק עבור מצבים כאלה נכשל, הקרון נפל מגובה של כ-20 מטרים והוא תח בקרקע. 14 נוסעים נהרגו, רק איתן בירן בן 5 שרד ומאושפז במצב קשה. E poi quando ha preso il pilone è sbalzata. Deve essere credo ha fatto due balzi su questa questo terreno scosceso e poi si è fermata contro questi abeti. בתקשורת האיטלקית פורסם היום כי הרכבל, שכל קרון שלו יכול להכיל עד 40 בני אדם, נפתח לפני 51 שנים. באמצע העשור הקודם, נסגר לצורך עבודות החזוקה. בחודשים שחלפו נסגר שוב בעקבות מגפת הקורונה, ונפתח לאחרונה עם הקלת ההגבלות במדינה. בחברה שמנהלת את המתקן, אמרו היום כי הוא נבדק בקביעות. I cavi portanti sono ancora intatti, quindi sarà da capire come mai poi si è sganciata. In teoria dovrebbe entrare in funzione un sistema di sicurezza. בימים הקרובים יימשכו מאמצי החקירה שאולי תשפוך אור נוסף על הגורמים שהביאו למותם של 14 בני אדם שרק רצו לבלות עם משפחתם.